ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. כי אם לשארו הקרוב אליו לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו ולאחותו הבתולה קרובה אליו אשר לא הייתה לאיש לה יטמע. בכולי, אני לא אמשיך את כל דיני כהנים, אסתפק במילים הראשונות של הפרשה. רק נקרא עוד משהו אחד בפרשה הזאת, שהוא קצת קשור לנו גם, מה זה קצת? הוא העניין של הזמן שלנו כאן, שזהו ספרתם לכם מאחורת השבת, מיום אביחם את עומר התנופה שבע השבתות תמימות תהיינה, עד ממאחורת השבת השביעית יספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה לאדוני וכו'. סוף הפרשה, יש לנו עוד דבר, שהוא מזעזע מאוד, ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי, ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, והביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית בת דברי למתדן, ויניחו במשמר לפרוש להם על פי אדוני. ואז הקדוש ברוך הוא נותן למשה, אני לא אקרא פה את הכל, אבל בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מדבר למשה ואומר לו, ואל בני ישראל תדבר למור, איש איש כי יקלל אלוהיו ונסח את אור, ונוקב שם אדוני מות יומת, רגו מרגמו בו כל העדה, כגר כאזרח ונוקבו שם יומת, וכו'. רבותיי, אני עשיתי פה איזה מיקס, אבל בואו ננסה קצת להבין על מה מדובר כאן. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו, קדושת כהנים, כמה כהנים הם גדולים, משרתי אל, משרתי אל. איך כתוב הפסוק? שהם, כי את אישי אדוני לחם הם אלוהיהם הם הקריבים והיו קודש. הכהן למעשה הוא המשרת של הקדוש ברוך הוא. והוא אמור להיות אחד שנותן חזות, תצוגה, הוא אמור להיות אחד שמקדש שם שמיים, הוא אמור להיות אחד שנותן דוגמה לכולם. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו, תיזהרו מטומאת מת, תיזהרו מטומאת מת. המדרש אומר, משל למה הדבר דומה למלך, שהיה מישהו שהיה כל הזמן רואה פניו ורואה פני המלך, אמר המלך, זה לא יראה פני מת. הוא רואה את פני המלך, לא מתאים שיראה פני מת. על כל פנים, רבותיי צריכים לדעת, שטומאת מת, טומאה בכלל, שמדבר על טומאה זה משהו רוחני, זה לא משהו גשמי שאפשר לחוש אותו בידיים. אדם שנטמא לא תראה עליו שום דבר. כולנו היום טמאי מתים, אז מה, אתה רואה משהו? אישה טמאה, טומאת נידה, אז אתה רואה עליה איזה משהו, מה יכולה להתקרצף מהיום ועד למחר, לשים עליה כל מיני תמרוקים ומוצרים שבעולם ולא יעזור, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור, שום דבר לא עוזר לטומאה לטבילה במקווה טהרה, לפי הסדר שהתורה קבעה, ולא לפי מה שבא לו. אישה תהיה נידה ותלך תטפול, זה לא שווה שום דבר, אם לא יהיה את המצב של כל הדינים והבדיקות בספירה לשבעת ימים, וכולי, ספירת העומר, הזוהר הקדוש אומר, זה כנגד ספירת הנידה, שבעה ימים, אנחנו שבעה שבועות, טומאת מצרים, טומאת הנידה. זה, רבותיי, צריכים להבין שטומאה זה משהו רוחני, זה לא משהו גשמי שאפשר לראות אותו בעיניים. אבל היא קיימת, היא חיה ונושמת, היא דבוקה בו באדם. ורבותיי לדעת, כשלא שומרים על טומאה וטהרה ולא יחלל זרעו בעמיו, ולא יחלל זרעו בעמיו, שכהן לא שומר קדושת כהונה וילך להתחתן עם גרושה, וכהן שילך ויעשה כל מיני פעולות כאלה ואחרות, מחלל זרעו בעמיו. הוא מחלל זרעו בעמיו, הוא מקלקל את עצמו, ודורותיו, ולנפש לא יטמע בעמיו. תראו, הכל עמיו, עמיו, עמיו. אתה נציג העם, אתה צריך להיות משהו מיוחד. רשי על המקום אומר, רבותיי, רשי על המקום אומר, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, כפילות. אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמע בעמיו. או, ואמרת עליהם, לנפש. מה זה הכפילות הזאת, אמור ואמרת? אומר רשי, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. מה זה אומר? להזהיר את הכהנים הגדולים, לא כהן גדול מלשון כהן גדול בבית המקדש, אלא כהנים גדולים שהם גדולים, שהם בני מצוות, להזהיר אותם על הילדים הקטנים. שמה? שילד קטן, שהוא כהן,
אסור לי לגרום לו להיטמע למתים. הוריו רואים אותו נכנס לבית קברות, אסור להם לתת לו להיכנס לבית קברות. יש כאלה יכולים לבוא ולומר לך היום, תשמע, אני כהן, אני נכנס לבית קברות, למה? היום כולם טמאים מתים, אז מה זה משנה? כהן טמא, שנטמע למתים לוקה. הוא לא יכול להגיד, אני כבר טמא במילא, לא משנה, אין דבר כזה. כל טומאה וטומאה, עוד פעם לוקה. נכנס לבית קברות, ואמרו לו, אל תיכנס, ונכנס, לוקה. נכנס עוד פעם, ויתרו בו עוד פעם לוקה. על כל אחת ואחת. אין שום קשר, זה שהוא לא יכול להגיד, שמע, אני כבר טמא. לא. כל טומאה וטומאה. צריכים לדעת, רבותיי, שהתורה מצווה לשמור על הילדים הקטנים. אפילו אישה הולכת עם תינוק בעגלה, היא כהנת, בעלה כהן. הילד שנולד כהן, כתוצאה מהאבא. כך כתוב למשפחותם לבית אבותם. האבא כהן, הילד כהן. האבא לוי, הילד לוי. האבא ישראל, אפילו שהאימא כהן אותו לוויה, הילד לישראל, הולכים אחרי האבא. אם האבא כהן ויש לאימא הזאת תינוק בעגלה, לא יכולה להיכנס לו לבית קברות, היא עושה עבירה. אסור. להזהיר גדולים על הקטנים. לא תאכלום, לא תאכילום. אז ערה למספלהו בידיים. אסור להכיל ילד קטן חזיר. אחד ייקח ילד קטן, אתה לא יכול חזיר. מה, הוא לא מצווה, הוא קטן. אתה, אסור לך להכיל אותו בידיים? מה אתה עושה? אסור. לא תאכלום, לא תאכילום, כתיב. אומרים חזל. מה זה לא תאכילום? אסור לך להכיל את הקטנים. זאת אומרת, רבותיי, שהתורה מצווה כאן מאוד מאוד על עניין החינוך. על עניין המורשת, על עניין העברת התורה לדור, לדור העתיד. איך אני דואג לדור הבא, שיהיו כאן בעולם הזה אנשים שפויים. אני כבר לא מדבר, רבותיי, על, על מעלות רוחניות נעלמות. אני מדבר על אנשים שפויים, כי מה שקורה היום ברחוב אתה לא רואה כבר שפויים. ומספרים על אריסטו שהלך ברחוב באמצע היום, עם לפיד, ורואים אותו מחפש, אומרים אריסטו באמצע היום, לפיד, מה אתה מחפש? אמר להם, בני אדם, אני מחפש. יש מכונות, יש מכשירים, יש מפעלים, יש הכל. בני אדם, אני לא מוצא. אדם שיגיע למדרגת אדם. כמו שאומר האדמור מקוצק, לעולם יהיה אדם, ירא שמיים. קודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים. להיות בן אדם. לגדל ילד עם יראת שמיים. לגדל ילד עם יראת שמיים, עם אהבת הבריות, עם אהבת השם, עם כבוד למבוגרים. רבותיי, היום אין ילד, אנשים, השם יעזור לנו, איזה דור חצוף גדל כאן. איזה דור עצלן. באיזה רמות אנחנו, עם איזה רמות אנחנו צריכים להתמודד היום עם בני נוער. אתמול היה, בישיבה אצלנו, אבא של אחד הבחורי, מור בחר, הוא נמצא פה שיהיה בריא. חזר בתשובה, ברוך השם, עומד בישיבה, בעולם זיכה אותי להעלות אותו מתהומות. ברוך השם, יושב, עמל בתורה, בן תורה אמיתי. הולך כבר עם חליפה, מגבעת, חברים שלו בשכונה רואים אותו, וואי, זה אור, זה לא יכול להיות. אז אבא שלו מאוד מאוד מתפעל. אז אתמול אמרתי לאבא שלו, תשמע, אבא שלך נפטר, מתי ההזכרה? אז הוא בדק. אז הוא אמר לי, ההזכרה בכך וכך. אמרתי לו, לא, אז היא עברי. אז הוא נתן לי את התאריך. אמרתי לו, אני אזכיר לך, הזכרתי לו, עשינו לו הזכרה אתמול לאבא שלו, אתמול בישיבה. אבא שלו בא עם איזה חבר, עשינו הזכרה, עשינו השכבה וכו', בבוקר הוא בא גם לתורה וכו'. אז הוא אומר לי, ירד לו דמעות, הוא אומר לי, תשמע, היום עשית לי את החיים שלי. זה פעם ראשונה בחיים שעשיתי לאבא שלי הזכרה. הרגשתי כל כך מיוחד, הוא אומר לי, אני מתגאה בבן שלי. תראה מה זה, תראה איזה כיף, הבן שלו עלה חזן, הוא רגיל לראות את הבן שלו חילוני, הוא לא ראה אותו בחיים, עולה חזן, מתפלל, מאיפה? הוא אומר, עולה חזן, זה בשבילו כאילו, וואו, זה מדהים. אז הוא אומר לי, החבר שלי, הוא מספר לי היום בטלפון האבא, הוא אומר לי, החבר שלי היה איתי, הוא אומר, שמע, אדון מרדכי, אתה הרווחת את החיים שלך, איזה בן יש לך, להתגאות בו. אומר, איזה נוער יש לנו היום. איזה נוער, ממה הצלת את הבן שלך? מנעו ביניכם מן ההיגיון והושיבו בין ברכי תלמידי חכמים. כל אחד, אתה יודע, זה לא הגיוני ללמוד תורה. תשמע, זה לא הגיוני ממה הוא יחיה. כאילו מי שישמע, כל מי שלומד בבית ספר היום מיליונר. אתם מבינים? כל מי שעשה בגרות, לא מיליונר. חוץ מפצעי בגרות, אני לא יודע מה יש לו עוד מזה. מה? מה, כל מי שלמד בבית ספר מיליונר למד ליבה, מה יש לו בכיס? גם כמה הקשיבו בבית ספר, וכמה העתיקו, והתעודת בגרות שלהם, זה אפילו
אחוז אחד מההיגיון אין בפנים. אתה רוצה לספר לי שמישהו באמת עובד, יש לו יותר כסף מבן תורה? ספר לי על זה. אותי בתורה אין שום היגיון. מנעו ביניכם מן ההיגיון, כי בתורה אין היגיון. אני רוצה להגיד לכם, היום סיפרתי את זה למחורים. אני רבותיי ביום שישי עובד מאוד קשה. שליה מעבודה בבית. לבשל, ולזה, ולפה, ולשם. עם הלשון בחוץ אני מגיע לשבת. לפני 4-5 שנים שמעתי שבשכונה שלנו מתנהל כולל ביום שישי, שלומדים משעה 9-12. לקחות שבת. אמרתי, כולם ילמדו, אני לא אלמד מה זה, אני רוצה ללמוד. אבל שאלתי את עצמי, תראה, היום אתה לא מספיק להגיע לשבת. מהבוקר אתה עובד, אתה הולך לקניות, ואתה, איך תספיק? תלך לכולל בכלל, אתה תגיע לשבת במוצאי שבת. מה יהיה? אמרתי, לא מעניין. בוא נלך נגד ההיגיון ונראה מה יהיה. הלכתי נגד ההיגיון, והלכתי ללמוד, ורבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם, אין בזה שכל. סיימתי יותר מהר מכל שבוע. אמרתי, בוא נראה עוד פעם. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. זה לא יאומן כי יסופר. לקחתי לעצמי ביום שישי 3 שעות, ששם כל דקה זה קריטי. ורבותיי, הכל מתהפך לאחרת. רבותיי, אי אפשר להבין מה זה תורה. אי אפשר להבין מה זה בורא עולם. אי אפשר להבין מה זה סייעתא דשמיא. אנשים אומרים את המילה הזאת, סייעתא דשמיא. יש לך מושג מה זה שבורא עולם מסייע בידך? שהשם נותן לך יד, השם צילך על יד ימיניך, נותן לך יד, אומר לך, בוא, אני מוליך אותך, אני מכוון אותך, אני עוזר לך. מנעו ביניכם מן ההיגיון. מה, זה לא הגיוני, מה קרה לך? מה, הוא לא ילמד זה, והוא לא ילמד זה, ואיך יהיה לו מקצוע, ומאיפה הוא יחיה, ומאיפה הוא יבוא? אני רוצה להגיד לך שהאנשים היחידים שחיים עם רגליים על הקרקע, האנשים היחידים שחיים עם רגליים על הקרקע וחיים עם מה שיש להם ולא עם מה שאין להם, זה אברכי כולל. הם חיים עם מה שיש להם, רבותיי. אתה תוכל לראות אברך אולי שקשה לו לגמור את החודש, הוא יתאמץ, הוא יסתדר עם זה, הוא יחיה עם מה שיש לו כי אין לו ראש רעבתני, הוא מסתדר, הוא מסתפק במועט, אם אין אז הוא קצת מקצץ, אבל הוא בחיים לא יחיה על מינוס, כי מינוס זה בעיה של ריבית. הוא לא יחיה עם מינוס. הוא יחיה עם מה שיש לו. אז אתה יכול להיות אחד אחר, לראות אותו שהוא חי בצורה רבתנית, אבל תסתכל בתוך החשבון בנק שלו, תראה שהוא במינוס 30, 40 ו-50. ותראה את זה, תראה, החשבון שלו מאופס. אז מי יותר עשיר? אולי תספר לי אתה. ובמשך השנים זה הופך להיות גלגל של וכדור של שלג, והוא לא משתלט. אבל הוא לא משתלט על עצמו, הוא לא מסוגל לחיות לפי מה שאין לו. לפי מה שיש לו, הוא חי רק לפי מה שאין לו. והוא כל הזמן מגייץ, וכך הוא חי. רבותיי לדעת, התורה רבותיי נותנת לאדם שכל. התורה שכל טוב לכל עושיהם. תורה נותנת לאדם שכל. אחד הבחורים היושבים פה, יום אחד, אומר לי, הרב, אמא שלי רוצה להתייעץ איתך בעניין העבודה שלה. תביא לי. מה, אני יועץ פיננסי? מה, אני למדתי באוניברסיטת בר מינן? לא. לא למדתי ייעוץ פיננסי ולא קדחת. אין לי שום השגה ומושג בזה. אבל התקשרה, שאלה אותי, עשיתי אחד ועוד אחד, אמרתי לגברת לפי הנתונים שנתת לי, תעזבי את העבודה. תלכי למקום אחר. אחרי שהיא עזבה והזה, ובאמת ראתה שכל מה שאמרתי זה היה מדויק. אז יום אחד שואלת הבן שלו, אמרת לו, תגיד לי, מאיפה הרב יודע? בואי נה, זה מדהים, מאיפה הרב יודע? כולם בעבודה אומרים, איזה צעד מפחיד עשית, אבל זה היה הצעד הכי חכם שעשית. מאיפה הרב יודע? אני לא יודע. רק הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא לרב לענות לך תשובה שמתאימה לך. כשאדם היה שואל שאלה ברורים ותומים, אז זה תשובה מן השמיים. כשאדם מקבל תשובה מרב מהשמיים, נותנים לרב את התשובה בדיוק מה אתה צריך לשמוע. אז אנחנו עושים חשבונות. אמור אל הכהנים ואמרת עליהם, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. הלו, תיזהר על הילדים שלך. תראה את המסורת, תסתכל על העולם, תסתכל על העולם. אני כל הזמן, העיניים שלי זולגות מאוד, הלב שלי נקרע, אני שואל את עצמי, ריבונו של העולם, ריבונו של העולם, מצד אחד בוכים לך על שואה. שבוע הבא יבכו על מה? שבוע הבא יבכו על מה? על, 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 על יום הזיכרון לחללי צהל. בכאב לב אני אומר את זה, תגידו לי את האמת, מישהו באמת מתכוון לזה? שמעתי היום, משפחות של חיילים, משפחות שקולות שהלכו לראש הממשלה נתניהו, אנחנו מבקשים שלך שהשנה לא תדבר בעצרות של יום הזיכרון, כי אתה שקרן, אנחנו לא מאמינים לך יותר.
אתה הבטחת והבטחת ואתה משחרר כל הזמן רוצחים מהכלא. משפחה שכולה, בן שלה מת, נרצח על ידי מחבל, והוא משחרר מחבלים. מה חושבת אימא כזאת? תגידו לי אתם, מה היית מרגיש בבטן שלך? הוא מספר לך שכואב לו על מי? על חיילים שנרצחו. כמה חיילים נהרגו כדי לתפוס רוצח אחד כזה? וזה בא משחרר אותו מחבל לאבו מאזן, לאבו אבו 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 רסו. אני יודע מי זה הכלב, בן כלב הזה, האבו מאזן הרשע הזה, הצורר הזה שרצח במו ידיו תינוקות, מי שלא יודע. תינוקות הוא רצח בידיים שלו. היום אנחנו הולכים, פעם היום, רבותיי, מי שלא זוכר מהמבוגרים ביניכם, היה איסור, איסור, חוק, אסור לדבר עם אשף. היה אבי נתן מחוץ למים הטריטוריאליים. The Boys of Peace, אתם זוכרים? ספינת השלום. זוכרים את אבי נתן? אוהו, כמה בעיות היה לו. הוא היה מתחבק עם ערפאת, היה מחביר את הטיטול שבראש שלו היה מנשק. היה אסור לדבר עם ערפאת, היה אסור לדבר עם אשף. היום זה מצוות עשה מדאורייתא לדבר איתם. היום נותנים להם מחווה, כך רוצחים מחבלים עם דם על הידיים, כך אותם בשביל שתסכים לדבר איתי. תראה איזה עלוב אתה, ואתה מספר שיש לך עצמאות. שבוע הבא אתה הולך לראות לי זיקוקים. על מה? אנחנו עצמאים. עצמאי נותן מחבלים כדי שיסכים לדבר איתי. תראה איזה אפס אתה. תראה כמה אתה אפס, תראה כמה אתה מתרפס. יורד על ארבע, לא על שתיים, על ארבע. ג'ון קרי, איזה בעל קרי מארצות הברית, אומר לך מה לעשות ואיך לעשות. תראה איך אתה נראה. תסתכלו על עצמנו, וקוראים לעצמנו עצמאות קלק. ומה עושים בעצמאות? ספרו לי. אבא לוקח את הילדים שלו הקטנים לבמות בידור בלילה. ילד שלך צריך לראות את כל הטינופת הזאת של כל הערומות האלה שמסתובבות, ולשמוע את כל הזמרות האלה. והכסף הזה שם מעול בדם. שאלו אותי למה. אני כל שנה אומר את זה. זה שריפה בבטן. כמה כסף עולה למדינת ישראל, רבותי, יום העצמאות? ספרו לי. כמה? כמה עולה להביא את קובי פרץ? אצלנו בתורה אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחבותינו, ברוך השם. שריך שאמרת. תראו כמה כסף. כמה משפחות היה אפשר לעזור להם בזה? אני כל הזמן נותן ציור. תארו לעצמכם, רבותיי, ערב יום העצמאות, בואו למשפחה מרובת ילדים, שהיום, רבותיי, קשה למשפחה גם לא מרובת ילדים לגמור את החודש, והם לא שילמו מים. ניתקו להם את המים בצהריים. אין להם מים בבית, לא להתקלח, לא לשתות, לא לכלום. חוץ מכבודכם, גם לא להעביר את המים לשירותים. תנאים של בני אדם אין להם. חיות יש תנאים יותר טובים. ובלילה מהעירייה הזאת, שנתקו את המים על חוב של 300 שקל, זה יורה זיקוק ב-500. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? אחד בא למישהו, אדוני, תן לי שקל, תן לי 5 שקל, אני אקנה לעצמי איזה לחמנייה, חיית נפשי. הוא מוציא 100 דולר, לוקח מצית. איך הוא נראה? תאר לי את האיש הזה. כמה אנשים פה, אני שואל את עצמי שאלה. בתורה יש יום העצמאות. אתם איך קוראים לו? חג הפסח. זו עצמאותנו. אתם יודעים מה ההלכה הראשונה בהלכות פסח? צריך לתת מעות חיטים לעניים לפסח. העצמאות שלנו האמיתית זה שאני רואה את השני ואכפת לי ממנו. עצמאות זה לראות זיקוקים ובמות בידור שזה כבר מזמן יצא לכולם מהאף. כל שנה כולם בכל הפארקים אין מקום להכניס סיכה וכולם עם המנגל. זה המדינה, זה העצמאות. ואני שואל, האם יש בכלל עצמאות? אתה יכול לדבר מילה מיותרת במדינה הזאת שאתה לא מקבל סכין לגב או סכין למצח? ילד בן 18 הולך למסבעה, דיבר מילה, שיפדו אותו? על מה אתה מדבר איתי? מחבלים? לא צריכים מחבלים תוצרת זכות, יש לנו מחבלים תוצרת כחול לבן, רוצחים שלנו, הורגים אחד את השני. לאן אני הולך? אתה שואל אותי שאלות על מה? מה הוא יאכל כשהוא יהיה גדול? אני מבטיח רק דבר אחד, הוא לא יאכל. הוא לא יאכל את החבר שלו. זה אני יכול להבטיח לך. הבן שלי כשיגדל לא יאכל את החבר שלו, זה אני מבטיח לך. מה הבן שלך יאכל? יכול להיות החבר שלו יאכל. זה אני לא יודע. אדם שזכה שהבן שלו לומד תורה צריך לקום ולרקוד. כל יום לרקוד. ברוך אלוהינו שמיראנו לכבודו ובדיאנו מן התואים. אני יודע איפה הבן שלו מסתובב. הוא נסע למסיבה. הוא נסע לחול. הוא נסע יש כאלה נוסעים למסיבת, איך קוראים לזה? מסע בר מצווה. משהו חדש.
מסע בר מצווה, אתה מבין? הוא עושה בר מצווה, אז הוא עושה מסע בגלובוס. הוא הולך לראות את זימבבואה וניקרגואה וגואה גואה גואה וגואה גם בסוף, ומגואה הוא מגיע לגאה. רק תחפש אותו. לנפש לא יתאמה בעמיו. לא להתאמה בתוך העם שלנו להיות בתומה. תומה זה שיא הפירוד, תומה זה משהו שמפריד, קדושה זה אחדות. תומה זה הפרדה. אמור ואמרת, תזעיר את האנשים הגדולים, תזעיר אותם על הילדים הקטנים שלהם. מנעו בן אחים מן ההיגיון והושיבון בן מרקי תלמידי חכמים. ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזה וזרו מבקש לחם. ללכת לראות חתונה של בני תורה, ללכת לבית ולראות וורט, מי שלא יודע מה זה וורט, שיושבים וכותבים תנאים בין בני זוג, שבסך הכל נפגשו 2, 3, 4 פעמים. זה הזמן שבני זוג חרדים מתחתנים. נפגשת פעם, פעמיים, פעם שלישית, פעם רביעית, זה כבר וורט. כבר ההורים נפגשים, כבר מחליטים על אירוסין, בתוך חודשיים, 3 זה חתונה. ברחוב יוצא איתה 7, 8 שנים, אתה אומר לו, נו, למה אתה לא מתחתן? כבוד הרב, את האמת, אני עוד לא מכיר אותה בדיוק. צאית עד גיל 90, אולי תכיר אותה, מי יודע, תחליפו תותבות, אולי תכירו. מה אתה אומר? אולי תקנה לה הליכון, אז תכיר אותה מתנה לחתונה, תביא לה, הרי את מקודשת לי בהליכון זה, כדת משה וישראל. מה דעתך אח שלי? זה לא מכיר אותה חודש, הוא כבר נשוי איתה תוך 3 חודשים, הוא מכיר אותה 3 חודשים עם אשתו. היגיון, אתה אומר לי שיש היגיון בעולם, נכון? ההיגיון אומר שבן תורה לא צריך להצליח בפרנסה, אין לו אוכל. לך תסתכל על הברכים ותגיד לי אם יש להם מה לאכול. זה לא דרך אח שלי. אני מבטיח לך שתראה שהם חיים יותר טוב מכולם. תראה לי אברכים שמתחתנים לכאורה נגד ההיגיון, אין היגיון. מה אתה מפגר? אתה עוד לא מכיר אותה. חילוני, הוא שומע שהבן שלו מתחתן ככה, הוא משתגע. אתם יודעים כמה קטעים כאלה היה לי? מה הרב, הם עוד לא מכירים. האבא רוצה לצאת, אבל הוא רואה אותי מולו, אז כבר הוא נרגע, אז הוא, אתם יודעים, הוא, כן הרב, אבל אתה יודע, הוא עוד לא מכיר אותה. תגיד לי, אתה היום, 30-40 שנה נשוי, אבא, אתה מכיר את אשתך, תגיד את האמת. וואלה, לא. אז מה אתה מבלבל את המוח? אז מה אתה מבלבל לי את השכל? את עצמך אתה עוד לא מכיר. וההיגיון מה אומר? בני תורה מתחתנים תוך 3 חודשים. וואלה, כל יום ברבנות, כל הדתיים עומדים להתגרש. והחילונים, שהם משתבח שמו לעד מחמירים, 6 חודשים בשמן עמוק, 6 חודשים בבשמים, בתמרוקי אנשים, עוד שנה פה ועוד שנה שם, וחכה, חכה, אחרי 8 שנים, 7 שנים, הוא מציע על הנישואין. אצלנו בתורה אין דבר כזה, הצעת נישואין. ידידים יקרים, אין מילים כאלה. הצעת על הנישואין, אצלנו מציעים כאילו, מגיע וור, הגיע פגישה שלישית, פגישה רביעית, הם כבר מחליטים יש וורט. וורט זה אומר, הורים יושבים ביחד, מחליטים על אירוסים, נגמר חתונה. מה זה מציע על הנישואין? לא ידעתי את השטויות האלה. אחד סיפר לי, אומר, אני הלכתי איתה לכותל, קרעתי ברך, ואמרתי לו, וואלה, את תנסי לי, יוליה? ים קרפס, באיזה סרט ראית את זה, ים חרבת? מנהגי גויים, יש דברים כאלה בתורה? שטויות ואפלים. לא מתחיל, לא מתחיל ולא נגמר. כל התקסים וכל התחרות, וטופים בחתונה, ויונים עפות, זיקוקים, שופרות, וואלה, אין משהו ש... בחוץ? מה קרה לך? אתה יודע אם איזה אותו החתן בא? המאה. הזכיר אותו 3,500 שקל ליום, אח שלי. צלמים מפה ועד להודעה חדשה. יש כאלה מביאים, המצלמה עם הזרוע. ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. וזה מצלם לך את הנעליים. עם איזה גרביים שמת? והוא עולה. רואים, אם יש לך שן זהב, יש הבזקים. הם מצלמים אותך איך אתה אוכל, ואיך נכנס לך העוף לפה. תאכל רסק, אתם זוכרים את המצלמות שהוא מכניסים את הראש והוא עושה ככה? ההורים שלנו התחתנו, היה הסרטות עם גלילים בלי קול. 5 דקות הסרטה. זה כל החתונה. ותאמין לי, שמה אתה, וואו, וואו, בוא נקלוט עוד משהו. יו, איזה יופי. הנה אבא, הנה יו. נגמר. מי השם עכשיו לראות זה השעה וחצי. קח את כל האנשים שעשו הסרטה, מביאים צלמים, אתה חושב שזה BBC.
שתיים פה עם טלוויזיות, שתיים שם עם טלוויזיות, והוא מדבר עם הוואלו, כן, מה עניינים, תזיז לשם, תגיד למה אתם פגרים, כולם צלמים חתונה, מה אתם השתגעתם? וכמה הוא שילם הזה, 20,000, 25, אלבום דיגיטלי, אלבום תחרותלי, תגיד לי אדוני, מי בפעם האחרונה, מפן כל היושבים פה פתחת אלבום, מי בפעם האחרונה הסתכל על סרט של החתונה ששילם עליו 25, 28, תגיד לי אתה, וואלה, אתה צודק, כבוד הרב, אבל זה משהו... זה מזכרת רציני. אבל זה מזכרת שאתה אף פעם לא זוכרת, אף פעם לא פותח. כן, אבל זה בארון, זה משהו יקר מאוד, אתה יודע, זה בעל ערך רגשי בצורה מה אתה מבלבל את המוח? קח את האלבום של בר מצווה שלי, שבא איזה צלם בקושי שיש לו רגל, לא סטנד להחזיק את זה, רגל שלו בקושי יש לו. צילם עוד איזה תמונות בסלון עם התפילין, צילם בבר מצווה, אולי 15-20 תמונות, אני לא יודע אם יש לי. וזהו. ווואלה, אתה רואה כל תמונה מדברת אליך מבפנים. מה היום עושים? יש לו אפקטים, והיא עומדת מול השקיעה. זה לפני השקיעה האחרונה שלה גם כן. לא תגיד לי אתה, מה יש מכל זה? כמה הוצאות, כמה שטויות וכמה אבלים. אחרי כל ההשקעה, אחרי שבוע, מה אומר לאבא שלו? כמה עלה לך החתונה? 280. ואתה 360, כמניין ימות החמה. ואתה 490. אח שלי, איך? ואללה, מה אני אגיד לך? היא לא בדיוק מה שחשבתי. לא יודע, לא יודע אם זה זאת בדיוק. והמצב מאוד מאוד מהר מאוד יכול להגיע לגירושין. אתה יכול להגיע לחתונה של בן אדם בבני ברק, אולם שאתה לא היית מסכים לעשות שם אפילו את היום הולדת של השונא שלך. אני אומר לכם, יש אולמות בבני ברק, אתה נכנס, אתה לא צריך לעשות שם מעמל למה זכר לחורבן. איך שאתה נכנס, אתה מרגיש את החורבן, אתה מתחיל לבכות לבד. אתה ישר מתחיל לבכות, אין מצב. כשאתה מתחיל לאכול, אתה בכלל בוכה. בלילה שאתה יושן, אתה בוכה. אתה יודע איזה בחיות? חבל לך על הזמן. אני הייתי באולמות שהיו, שהמנה שם עלתה 25 שקל. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? אתה יושב ליד העוף, ואתה אומר, עזוב, פעם הבאה. לא היום נשמע. אבל אתה רואה שמחה, אתה רואה אנשים, בואי נא, הלך התחתן. אתה רואה זוג שהלכו וקנו תנור מיד שתיים משוק הפשפשים לצורך העניין. הכל קנו בזול. הם לא משתוללים בכלום. הם חיים הכל לפי מה שיש לי והם הכי שמחים בעולם. ולאט לאט עם הזמן הם הולכים ומתחדשים אבל משקיעים יותר במשהו אמיתי יותר. הם הולכים להשקיע לכיוון דירה. רוב האברכים שתראו, תעקבו אחריי, רוב האברכים שתראו, תבדקו אותי, יש להם דירות יותר מבחורים חילונים שעובדים. תשאלו אותי איך זה? אז אתם גנבים! חבר'ה, אנחנו גנבים עם רישיון לפי החוק ולנו מותר לגנוב. מה אתה אומרים? כדאי לכם לחזור בתשובה, תהיו גנבים, עם אישור. אם יש לך זקן בכלל, אתה גנב, אתה רב פקד. זה רב פחד, רב ולא פחד מאף אחד. אני פחד ממישהו, אנחנו גונבים. אתה יודע איך גונבים? אני אגיד לך ממי אני גונב מעצמי. אני כל כסף שאני לא צריך בדיוק להשתמש בה, אני שם אותו בצד. אנחנו חסכנו שקל לשקל ממה שלא היה לנו בשביל לקנות דירה. וזה אברכים, ככה חיים. הם חיים עם כלום, אבל יש להם הכל. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרו מבקש לחם. הוא לומד עם התורה איך לחיות. הגמרא אומרת חישוב הפרנסה, חישוב הוצאה זה חצי פרנסה. החישוב של ההוצאה זה כבר חצי פרנסה. אבל אחד שיהיה לו גם מיליונים, הוא לא יודע לחלגל את עצמו, אז גם אם יהיה לו מיליונים, הוא את הכל יאבד. אין לו שכל. תורה נותנת לך שכל, נותנת לך היגיון, נותנת לך גם כוח להיות שליט על עצמך, מה כן לקנות ומה לא לקנות, ולא להיות רעבתני. היום אדם הולך לסופר, הוא קונה את כל מה שהוא לא צריך. שים לב, כנס לסופר, הסופרים הרי זה אלופי העולם. אבל אנחנו חיים בלי שכל. המדינה הזאת חיה עם שכל, תגידו לי אתם, כמה שרים יש פה במדינה? 21, 22? שרים, סגני שרים, סגן סגן שר. אתם יודעים כמה כסף המדינה משלמת פה רק לשרים? אין ייעול פה במדינה בכסף, יש מלא כסף. מבחינת צמיחה אנחנו אחד הגדולים בעולם. המדינה לא יודעת להשתמש פה בכלום. לא דואגת לאזרחים שלה בכלל. אנשים פה מסכנים, מתים מרעב. יש היגיון בעולם שסולר יעלה במחיר של בנזין ויותר? לא. סולר מופיע בתחנות הדלק 16-17 שקל.
לא, רק עשו לך הנחה. והנחה למדינות עשה. תגיד לי, מה ההיגיון שסולר יעלה פי שתיים מדלק? מה יותר מזוקק? מה הכי מסריח, חוץ מכבודכם, בעולם, בלי טיפת זיקוק, זה הסולר. ואת זה אתה מוכר ב-16, מה ההיגיון? וזה הכי נצרח. המסעיות, זה עבודה, זה טרקטורים. יש מסעיות שאוכלות אחד לאחד, ויש כאלה אוכלות שתיים לאחד. הוא ממלא טנק דלק 5,000 שקל. נתפס לכם בשכל? בואי נע, בן אדם הזה, אמא חוזר הביתה. יש למישהו אכפתיות פה? שום דבר לא. אתם זוכרים פעם מה היה יחס בין סולר לדלק? מה היה יחס? זה היה עולה שקל, זה עולה 5 שקל. פי 5 היה עולה הדלק. איך ריבונו של עולם, איך התהפך הגלגל? איך התהפך הגלגל? שום היגיון אין כאן. העלו את מחיר המים, אתם זוכרים בזמנו, אמרו שאין מים במדינה. נו, ואחרי שכן הגיע המים, ירדו המחירים. פעם כמה ימים מגיע מים לבן אדם הביתה? מים זה היה בדיחה, מים זה משהו שלא היית סופר אותו. בעולם בכלל לא משלמים מים, מדינה היחידה, אני חושב, מהיחידות בעולם, אם לא היחידה, שמשלמים מים זה מדינת ישראל. ומה? נותנים מים לירדן, נותנים מים לזה, נותנים מים להוא, כל בסדר. הערבים גונבים בחינם מים, מחברים צינורות, משקים את השדות, משקים זה. חופשי. תבנה אתה מרפסת, נראה אותך גבר. תעשה פרגולה, נראה אותך. באים פרקים לך את המרפסת, עם הפרגולה. הערבי בונה למעלה, למעלה, אתה צפון, הדרום, המזרח, הימה. מי בא לדבר איתו בכלל? פעם מים היה מגיע לבן אדם 80 שקל, 60 שקל. היום אני מקבל מים 860 שקל. 800, מה יש לי? מקווה בבית? על מה 860 שקל? תגיד, יש לי מקווה? מה, אני פתחתי מקווה או שיש לי בריכת גלית מאחורי הבית? מה יש לי בבית? נפס לכם בשכל? איפה זה הולך? אין היגיון. אין היגיון בכלום. איפה שלא תשים את הראש שלך? אני אומר, בזמנו היו משלמים לבן אדם ביטוח לאומי על הילד שלו, בן אדם שהיה לו 10 ילדים, היה מגיע ל-5,000 שקל. אתם יודעים כמה מקבלים היום על ילד? 140 שקל. לא נתפס בשכל אנוש. מה בדיוק אתה עוזר למשפחה ב-140 שקל? לטיטולים זה לא מספיק. על מה? אתם יודעים בצרפת כמה מקבלים על כל ילד? בצרפת, אם יש לך 5 ילדים, אתה יכול לשבת בבית ולעשות נפנף כל היום. על כל ילד $1,000. סבבה, לא? 5 ילדים, $5,000. 10? אח שלי, בעשרה מאמרות נברא העולם. שב, תנוח, אח שלי. הכל בסדר. מה זה? מה זה? לא אמרתי תיתן $1,000, תיתן משהו שיהיה בו היגיון. שכל, שכל. שכל, תסתכל איך העולם נראה. אנחנו רבותיי, חיים בתוך מערכת שאין בה שכל. מחפשים שכל בדת. תחפש שכל לכאן שאתה נמצא. שרוצים לשאול שאלות על דת, הכל פתוח. תמיד, אומר לך תשאל מה שאתה רוצה. יש סמינרים, יש רבנים, יענו לך תמיד בחיוך, בהבנה, באהדה, חופשית, תשאל מה שאתה רוצה. זה, רבותיי, זה הגיוני, נכון? אתה רוצה לשאול שאלות? אין יותר... לא מזגנים, לא כלום, סוגרים הכל, עוד מעט תשימו גם חימום. רבותיי, זה הדבר הכי פייר בעולם. אני רוצה לשאול שאלות, מותר לי? מותר לי לשאול שאלות, נכון? לך מותר לשאול שאלות על מי? על התורה. אתה שואל שאלות על התורה? מקבל תשובה? כן. אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. מה שאתה רק רוצה, עמוד ושאל. אין לי בעיה. אדרבה. תורה הכי יפה בה זה השאלות. תראה כל הספרים שמדברים פרשיות שבוע, גמרא, הכל, זה הכל בנוי על שאלה תשובה, שאלה תשובה. כל הגמרא בנויה משאלה תשובה, שאלה תשובה. הזוהר הקדוש, הכל זה שאלות תשובות. הכל זה מערכות כאלה. זה היופי של התורה. המקום הכי פתוח בעולם, שאל שאלות. אני בא ורוצה לשאול חילוני שאלות. שימו לב באיזה התנגדות אני נתקל. אנשים אומרים שיש כפייה חרדית. כפייה דתית. אני טוען, וזה לא טענה, זה אמת לאמיתה, שאין בעולם כפייה יותר מכפייה חילונית. פשוט. אמת לאמיתה. ובואו ותראו, תגידו לי אם אני לא צודק. אם אני לא צודק, רבותיי, אני מתנצל. חבר'ה, סליחה, טעיתי. בואו נהיה אנשים גברים עומדים מול האמת ובודקים אותה. אני שואל שאלה פשוטה. אבל זה משהו שאלה באמונה חילונית. אתם יודעים, יש אמונה חילונית גם.
יש דברים שבחילוניות, אם אתה עובר אליהם, אתה כופר בעיקר החילוני. כופר בהרצל ובן גוריון. מה? אני שואל שאלה פשוטה. רבותיי, היינו השבוע, היה יום השואה. יום הזיכרון לשואה ולגבורה. כל אחד מאיתנו אמור לשאול את עצמו שאלה, אלא שברחוב אף אחד לא שואל. ברחוב רק עושים בלי לשאול. למשל, יש סילבסטר, הוא הולך לחגוג. שאל, אני מתערב אתכם, תעברו ברחוב, תשארו חילוני, חילוני. מה זה סילבסטר? אף אחד לא יודע להגיד לך מה זה. אף פעם לא חכך, זה לא מעניין אותו. מה זה משנה, מה זה, אשלי, סיבה למסיבה, אפשר לשתות, אפשר להשתגח. סילבסטר, שים פלסטר, שים גרביים. תקרא לזה מה שאתה רוצה, אשלי, תביא רק רדבול, אבסולוט, תן לי דפוק את המוח. מה זה משנה, מה אתה מבלבל לי את המוח? אכפת לי, מה זה? אני צריך שכל, אני צריך היגיון. מה זה, ארבע קושיות של ליל הסדר? בתורה שואלים שאלות, אדוני, למה יושבים מסובים? אנחנו לא מטומטמים, אנחנו עם הנצח, עם השכל, עם הספר. אדוני, למה יושבים מסובים? מה פתאום אוכלים מצות? תשאלו, תשמעו איזה שאלות דתיים שואלים, חרדים, רב, צריך לשאול את עצמו אם אין לו את מי לשאול. למה אוכלים מצה הלילה? למה לא אוכלים חמץ? מה פתאום לשבת מסובים? מה פתאום צריך לטבול את הירקות האלה? מה פתאום צריך לאכול מרור? מה זה הדברים האלה? זה לכל דבר השובה. תראו לי פעם אחת שבעולם אחרי אני שואלים שאלות. שם אין שאלות, אח שלי. אם תשאל שאלה, הרסת את כל ההצגה. מה אתה שואל שאלות, אתה מפגר? מה זה למה, למה, למה? אתה אבא שלי. אני עושה מה בא לי. מה זה מה בא לי? מי שעושה מה בא לו זה בן אדם לא נורמלי. מה זה מה בא לי? דור בן אדם, פתאום הבית שלו הכי יפה בעולם, לוקח צבע אדום, עושה מטפסים בשלון. תגיד, מה אתה עושה? וואלה, בא לי. מה זה בא לי? מה, אתה מפגר? יש לו קרמיקה, אני יודע, יש לו שיש, גרנית פורצלן, לא יודע, על הרצפה, ששווה המון המון כסף, הוא מתחיל לחרות אותו עם, עם, עם איזה זה. מה אתה עושה? לא, בא לי. מה זה בא לי? כל דבר צריך להיות לו היגיון. יש לו אוטו חדש, הוא לוקח פטיש, שובר את השמשות. מה אתה עושה? בא לי. מה זה המילים? בא לי. מה זה בא לי? הקיץ בא לי בסנדלי גלי. מה זה בא לי? מה זה אחרת הזה? יש מילה כזו שקוראים לה בא לי? אני לא מבין מה זה בא לי. ילדים קטנים היום למדו מילה. לא בא לי. בא לי. לא בא לי. מה זה בא לי הזה? מה זה בא לי? מה זה בא לי הזה? מה זה המילה הזאת? הערבים אומרים עץ או בא לי. זה כן. בא לי? מה זה בא לי? מה זה אחרת הזה? אני הייתי אומר לאמא שלי, לא בא לי? היה בא לי אחד כזה, או... בא לי. הייתי, היה בא לי פצצה לתוך הפנים, לא הייתי שואל יותר אם בא לי או לא בא לי. מיד, אמא, בטח, ישר, מי אמא זה בא לי? אדוני, צריך לעשות כמה עושה, אין בזה שאלות בכלל. שואלים שאלות. שימו לב, השבוע היה יום השואה. יום הזיכרון השואה ולגבורה. שמישהו יסביר לי מה הייתה גבורה הגדולה בשואה. מה זה גבורה להרצח? מה גבורה ללכת כמו ברזבזי מצווח, כמו מטווח, כמו צון לטבח? איזה גבורה? שאל בן אדם חילוני, אח שלי, מה זה הגבורה? אתה יודע מה הוא יספר לך? היה גבורה, היה מרד, גטו ורשה. נו, ואיפה שלא הייתה גבורה, אז מה היה? שטויות והבלים. שאנחנו מדברים על שואה וגבורה, אותי צריך להנחיל לילדים. סיפר לי הבן שלי, שמואל, אומר לי הרב השבוע, עלה לרדיו כל ברמה, חילוני. התחיל לצעוק, אתם הדתיים, אתם בכלל לא יודעים מה זה יום השואה, אתם לא מנחילים לכם, לילדים שלכם שואה, אתם לא יודעים מה זה, מי זה היה הרצל, תתביישו לכם, אתם לא יודעים מי זה היה ג'בוטינסקי. מה ג'בוטינסקי כתוב בתורה, או הרצל? אנחנו לא יודעים מה זה שואה? אתם לא עומדים בהזעקה, אמר לו, אנחנו כן עומדים בהזעקה, ברחוב כולנו עומדים בהזעקה, אני מכבד אותך. אני מתחשב ברגשות שלך. אני לעצמי לא רוצה לעמוד בהזרגה. תכף אני אסביר לך גם למה. לי יש הסבר, לך אין. זה ההבדל בינינו. אתה חי עם אמונה עיוורת בשטויות של הרחוב. אני חי עם אמונה אמיתית בבורא עם תשובה לכל דבר. ואני אסביר לך בדיוק מה ההבדל ביני לבינך. בוא, תראה איך אני פותח את זה כמו גדול. בוא, אני מדבר על זה בשופי. אני כשהייתי ילד הייתי עומד בהזרגה יותר טוב ממך ויותר טוב מאבא שלך. באיזה דריכות הייתי עומד. הייתי בטוח שאני מתייחד עם המתים. אבל נוכחתי לדעת את האמת. בואי נה. הלו, אתם לא עומדים, אומר לו, קודם כל אנחנו כן עומדים. כל שנה. כל שנה רבותיי הולכים לחפש בפארקים. יום השואה זה עדיין זמן שהבחורים בישיבות בחופש, בין הזמנים. אז יש כאלה לא זוכרים שזה היום יום השואה. זה לא עבירה מן התורה. יש חילונים ששוחרים מה זה יום שבת. ויום השואה זה לא תאריך הלכתי. אז הוא שכח. אז הוא נמצא באיזה פארק הוא עשה על האש. מצלמים אותו, חרדים עושים על האש ביום השואה. רבותיי,
ערבים ביום השואה, לא על האש, יורים זיקוקים משמחה שהייתה שואה ליהודים. למה לא מצלמים את זה? ערבים ישראלים, ערבים יחוץ, למה אף אחד לא מצלם את זה? לא, זה ערבים, זה חברים שלנו. אני שונא שלך, ואותם אתה דן לכף זכות ואותי לכף חובה, תסתכל על עצמך. אם אתה נכנס לכפר שלו, אתה מפחד או לא מפחד? תגיד לי את האמת, נתקעת שם בלילה. אתה נכנס לתוך אזור חרדי, אתה מפחד או לא מפחד? אם אתה נתקע שלי, נתקע לישון אצלי בבית, קח את המיטה שלי. אם אתה נתקע אצל הערבי, הוא נותן לך את המיטה שלו, את הקבר שלו הוא נותן לך. הוא שוחט אותך ושם אותך שמה. תתקע פעם חס ושלום, שלא תתקע בחיים שלך. תיזהר שלא תתקע. אני מכיר אנשים, רבותיי, שסיפרו לי שהם נתקעו בכפרים ערביים. רבותיי, כל הגוף מזיע, מהציפורניים יוצא לך מים. אז אתה מספר לי על מה? חרדים עשו על האש, מצאת לך איזו תמונה להסתלבט ולצחוק מאיתנו? אנחנו לא כואב לנו שואה? פי מיליארד ממך. אתה יודע איזה גדולי עולם נהרגו בשואה? אתה יודע איזה צדיקים קדושי עליון? רבי אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו, ועוד גדולי עולם, אדמו"ר מפיאסצנה, ענקי רוח נהרגו בשואה. אתה מספר לי על שואה? לך אכפת משואה יותר ממני? אתה רציני? אתה באמת רציני? מה אתה עושה בשביל קדושי השואה? בוא תספר לי. מה אני עומד? תגיד לאבא שלך, אבא תשמע, שאתה תמות, אני עומד. מה אתה עומד? אני עומד. ואלה, אני אשבור לך את הרגליים, לא תעיז לעמוד. מה אתה רוצה שאני אעשה? תקרא תהילים, תגיד משניות. ואלה, תגיד קדיש, לך לרב, תעשה השכבה. לא, לא, אבא, אני אעמוד בשבילך לא דקה כמו ביום הזיכרון, אני עומד לך חצי שעה. אני לוקח מקל, אני אשבור לך את הרגליים. הכי אבסורד בעולם, מי עשה לנו את השואה? גרמניה. מאיפה בא המנהג לעמוד בהזעקה? גרמניה. לא נשמע לכם מטורף? העם שעשה לי את זה, ממנו אלמד כיצד לכבד מתים? 6 מיליון, הוא מספר לי שהוא מתייחד עם זכרם. אתם יודעים מה זה להתייחד עם 6 מיליון? הוא לא מצליח להתייחד עם הסרך זכר של סבתא שלו שנפטרה לפני 15 שנה, אומר לך זה עבר הרבה זמן. 67 שנה, 70 שנה, אתה יכול לעצור ולהגיד לי, תשמע, אני מתייחד עם 6 מיליון? מה אתה מספר לי סיפורים? אנחנו בבית את המוח. מה אתה עושה ביום הזה בשביל להתייחד איתם? זהו העמידה הזאת, ובזה זה נגמר, חזרת לשגרה. זה שזגרו את החלוניות אתמול בלילה, והיום אתה מסתובב, מה זה עושה? בוא תספר לי. ואתה מספר לי שאתה כואב לך. אתה מתאבל על מותם של 24,000 תלמידי רבי עקיבא? אתה מתאבל בשלושת השבועות על חורבן הבית, ששם מתו מיליונים על גבי מיליון לפי חשבונות של חז"ל? רבותיי, זה פי כמה עשרות ממה שהיה ביום השואה. מיליונים מתו כאן בארץ ישראל. אתה מתאבל בשלושת השבועות? יש אנשים בתשעה באב עושים מנגל. בתשעה באב, יום חורבן בית היכלנו, שכל הילדים יושבים ובוכים. ואתה בא להסתכל עליי, על יום שהמצאת מהראש שלך, בחרת תאריך מסוים. פה מדברים על תאריך שבו נחרב הבית. לשואה אין תאריך במה שבאמת לקחו. לקחו יום ועשו אותו, הגדירו אותו יום השואה. ואני מקדש אותו פי אלף ממך. אני כשיש הזעקה, אתם יודעים מה אני עושה? אומר תהילים, ספרתי עם עצמי כמה תהילים הספקתי להגיד בשתי דקות הדומיה. כמה? 6 פרקי תהילים אמרתי. תעצור שנייה ותחשוב. 5 מיליון יהודים. כל אחד היה אומר 6 פרקי תהילים כמוני. אפילו תגיד שיר למעלות 6 פעמים, 8 פעמים, אתה יכול להכניס את זה שם אם לא 10. בסדר? 10 פעמים שיר למעלות כפול 10, 5 מיליון יהודים. כמה פרקי תהילים יש לנו? 50 מיליון. מה יותר טוב? תגיד לי למתים. 50 מיליון, 5 מיליון עמדו, 50 מיליון פרקי תהילים. ספר לי, אם אתה עכשיו מת, מה היית בוחר? תרים אצבע. עמידה או 50 פרקי תהילים? תרים את 50 מיליון פרקי תהילים, תרים את האצבע. אז מה אתה מספר לי סיפורים? וכל מי שאני מדבר איתו על הזעקה, מה אתה, מי, שתוק, איך אתה, מה זה יותר חזק מלשאול שאלות על השבת ועל התורה, אתה בלתי מוח. מי המציא את זה? כולה כמה שנים יש לזה שאתה כל כך סוגד לזה? לא אמרתי שלא תעמוד, אני ברחוב עומד. אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? אני מכבד אותך! זה ההבדל בינינו. אני עומד מכבד אותך, אני עומד כדי לכבד אותך, את הרגשות שלך, כי אני יודע שאתה חושב שכשעומדים, זה באמת עושה משהו. אבל אתה לא מכבד אותי. אני יודע שאתה תבין שאני רשע, שאני הולך, שלא אכפת לי מאלה שנפטרו. אתה לא מבין אותי, אבל אני מבין אותך. אבל אתה מסוגל לנסוע על ידי בשבת. ששבת זה לא לפני 60 שנה.
שהשבת זה מעמד הר סיני, שאבא של סבא שלך נהרג בשביל זה, שישמור את השבת. ואתה מחלל אותה ברש גלה, באמצע רחוב. אתה רוצה להפעיל לי גם ברוב חוצפתך, גם להפעיל הסעות ציבוריות ברחוב, בתי קפה פתוחים. על אחד הולך לידך עם סיגריה, אתה עם תלית ביום שישי, ברוב חוצפתו. אתה מתחשב בי חתיכת אפס. אתה מתחשב בי? ואני כן מתחשב בך, אתה לא מתחשב בי. שים לב להבדל בינינו. אני מתחשב ברגשותיך, אני לא אעשה משהו שאני יודע שפוגע בך, בחיים לא. אני עומד ברחוב אפילו שזה נגד ההבנה שלי. אני בבית לא עומד. בבית אני יושב, קורא פרקי תהילים. איך אתה מעז לא לעמוד? מי אתה? אתה תגיד לי מה לעשות? איך אתה מעז לא לשמור שבת? אני חילוני, גם אני חילוני אח שלי. לא מאמין בהזקה שלך, מה אתה רוצה? אני בזה חילוני. מה, אתה מכריח אותי להאמין במשהו שאני לא מאמין? זה חוקי גוי. אני מאמין לחוקי גויים? מה זה עושה העמידה? כל דבר שאני מספר לך בתורה, אתה אומר לי, מה זה עושה? אני שואל אותך שאלה על החילוניות שלך, אח שלי, מה זה עושה? ספר לי. תשמע, אתה מתייחד עם זכרם, אני רוצה להתייחד איתם בישיבה, איפה זה הבעיה? ספר לי. יש הרבה שאלות בהלכה גם בעניין ההזקה, אתה יודע, אחד שתפס אותו ההזקה שהוא על סולם, מה הדין? צריך להישאר על הסולם לעמוד ולרדת למטה, יש הרבה קושיות. אחד שתפס אותו ההזקה בשירותים, מה עושה? מה? זה קושיות גדולות. מה עושים? זה, רבותיי, זה, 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 זה דברים שאנחנו לא שמים עליהם לב ואנחנו לא שואלים שאלות. יש לי שאלה אחת פשוטה. אח שלי, אתה מדבר על היטלר, היטלר, אתה אומר שאני לא יודע מי זה היטלר. אתה לא יודע מי זה היטלר. רק קראת פעם את יומנו של היטלר, מיין קאמפף? קראת פעם? אני קראתי. קראת פעם מי זה היה מורו ורבו של היטלר, שזה היה וגנר, שאתה שומע יצירות שלו? אנשים שומעים יצירות של וגנר, מוצר בארט. אתה ידעת פעם שווגנר זה היה מורו ורבו של היטלר, לימד אותו שנאת יהודים מהי? הוא אמר במו פיו, מי שלימד אותי שנאה ליהודים בכל הכוח, זה היה וגנר. אז מה אתה מספר לי? אתה נותן לילדים לראות סרטים של מי של מייקל ג'קסון. את כל הטינופת של העולם, של שונא ישראל, של אנשים שבטו בפיהם. אם יש לי כסף, אני עושה את ממשוע לעם היהודי. אתה שואל אותי שאלות, למה? מי הגיוני? איפה נמצא הכפייה החילונית? אם חרדי יעיז ללכת ברחוב באמצע הזקה, יכולים לשחוט אותו. ואם חילוני ייסע בשכונה חרדית ומישהו יעיז להגיד לו רק שבש, בוא נלך את המיז. מדינה דמוקרטית. דמונה דמוקרטית. אתה שאתה רוצה דמוקרטים, תגיד, אתה בלבל את המוח. אנשים חוצפנים, רבותיי, אנחנו הכי סבלנים בעולם, אנשים חוצפנים, נכנס לבית כנסת, ראיתם דברים כאלה? נכנס לבית כנסת בשבת שלו בר מצווה, מרוב חוצפתם, נכנסים עם פלאפון. הם מצלמים את הבר מצווה בשבת בתוך בית כנסת, שאתה אומר לו אסור, מה הוא אומר לך? אללה, שתוק, אתה תגידי מה לעשות. תראו לי דבר כזה בתוך מקום של נוצרים, אני רוצה לכם מה שאתם רוצים, לא שוחטים אותו שם. תראו לי אצל הערבים מישהו יעיז לעבור על משהו בהלכה שלהם בתוך המסגד, אם לא שוחטים אותו שם. לא שחס וחלילה, אני אומר שאנחנו נעשה דברים כאלה שאנחנו נשחוט. אנחנו הכי סבלנים בעולם. אנחנו מעבירים, אומר אדוני, תשמע, דרכי הדרכי נועם, תשמע אדוני, לא מתאים. וזה לא עושה לנו הרבה. הוא שם עליך, קוראים לזה בערבית, קוראים, הוא שם עליך קצוץ, אתה יודע מה זה? הוא לא רואה אותך בעיניים. תראה איזה חוצפה, תראו לאן הגענו. למה? למה אני מחשב לך ואתה לא? למה אתה שם לי תמונות של נשים ערומות ברחובות? למה? אני לא רוצה שהבן שלי יראה את זה, ואני לא רוצה גם לראות את זה. זה לא קביעה חילונית, אולי תספר לי על זה. כמה זה, כמה אנשים, הם מחקרים כמה אנשים עושים תאונות בגלל התמונות האלה? וואו, איזה פצצה. הוא שומע פצצה אחר כך גם. פצצה? הוא חיפש את הפצצה והוא קיבל אותה. היום גם מחמירים עוד יותר. יש לך בכלל היום מסכים. ממש סרטים. אתה חכה ברמזור לנסוע, והוא באמצע סרט. פאפ! הוא אומר, מה אתה מפריע לי את הסרט? אלא על ארוג אתה. הוא יכול לנסוע והוא מסתכל שם. זה. מדברים איתי על זהירות בדרכים, מה אתם שמים דברים כאלה? מה אתם עושים? מה אתם עושים? אני נשמע מוזר. אני נשמע מטורף. אבל מה לעשות? באמת, צריך להגיד אותה. כל כך הפתח את העיניים שלו. תהיה אמיתי. תסתכל עם עיניים אמיתיות. אל תסתכל עם רגשות אפעילים שיש לך בתוך הבטן שלך. תגיד לי, אם אני לא צודק בשאלות שהצגתי, אני רוצה לשמוע אחד. תרים את האצבע, תגיד לי, הרב, אתה מבלבל את המוח. תגיד לי, אתה שולח את הבן שלך לצבא, או שולח את הבן שלך לצבא לסכן את חייו, והבן שלך הסתכן בג'בלאות בין כל החיות אדם האלה, ותפס איזה רוצח אחד ויום אחד באים, וחבר של, חבר של הבן שלך נהרג שם בפעולה, ואתה שומע שאת אותו מחבל שהיה שם, שהבן שלך תפס אותו, וחבר שלך נהרג בשביל לתפס אותו, הבן שלך, הבן שלך נהרג בשביל לתפס אותו, הוא משוחרר. ואחרי כמה זמן אתה שומע שאותו מחבל עשה עוד פעם פיגוע.
למה אתם חושבים שכשהם משתחררים לא עושים פיגוע? אתם יודעים איזה עזי פנים, פעם שמעתי אחד מדבר ברדיו מהכלא. אמרו לו, אתה מצטער על מה שעשית על הפיגוע? הוא אומר, לא, ואני מצא, אשא עוד פעם. אמרו לו, מי השניצא? אמר, וואלה, אני אומר לך עוד מעט, עסקה אני יוצא. ככה הוא מדבר. והוא צודק. אבל תג מחיר, זה ודאי נורא והיום. יהודים שעושים דברים כאלה זה לא בסדר. אבל למה לא יהיה גם כן איזה פעולה שישחררו מחבלים יהודים? מה דעתכם? ומה אם יונתן פולארד שיושב כבר 30 שנה, יש לזה תקדים? המדינה למה לא עוזרת לו? הוא הלך בשליחות שלכם, ריבונו של העולם. איך אתם לא הופכים את העולם? הקושי עשה את העבודה שלו, הקושי יכול ללכת. 30 שנה בכלא, רבותיי, בן אדם עם מחלות, עם צרות, עם מה לא. למה? למה, ריבונו של עולם, למה? איפה קראת טוב? איפה? מינימום של בן אדם להיות. את מי אתה מעניין? את מי אתה מעניין בכלל? מתנערים מכל וכל. זה פשוט נורא והיום. רבותיי, להזהיר גדולים על הקטנים, כשיש מוסר, כשיש דרך ארץ, כשיש לבן שלי קו, שאני מחנך את הבן שלי שבאמת יש תורה, יש יראת שמיים. יום כיפור זה יום שבאים להתפלל, ולא ביום כיפור כולם מסתובבים מאופניים ברחובות. כל המתקני אופניים בערב יום כיפור עובדים שעות נוספות. תראו, הכל מפוצץ. למה כולם נוסעים עם אופניים? איפה זה כתוב שמותר לנסוע עם אופניים ביום כיפור? אסור. כמו בשבת בדיוק. מה יש בזה? למה יש בזה חשמל? אסור. אסור לנסוע עם אופניים בשבת. וכל שכן לא ביום הכיפורים. והילדים נוסעים עם אופניים. ואבא נותן לבן שלו מגיל קטן לראות כל מיני כדורגל וכדורסל. והוא מעריץ כל מיני שחקנים. הוא כבר לובש חולצה בצבע ירוק כי זה הסמל של מכבי חיפה. והוא לובש צבע כחול כי זה הסמל של מכבי ההוא. והוא מכבי ההוא. לאן אתה מגדל את הילדים שלך? שילכו לשבת על הטריבונות בכדורגל ולכו מכות ואולי מישהו הוריד לו את הראש בתוך הכדורגל? על מה ולמה? שמי שלך יחלל שבת כדי ללכת לראות איך אנשים בועטים בכדור? למה? למה אתה מחנך את הבן שלך שיהיה בן אדם נורמלי, עם היגיון, עם שכל, עם הבנה לחיים, עם גישה לאישה, עם גישה לילדים, עם גישה נכונה לחיים שלו? למה? למה? ויצא בן אישה ישראלית. אבותיי, בתוך אחד בני ישראל, ויקוב את השם ויקלל. פרשה שמדברת הרבה פה על בעיה של חינוך. מאיפה יצא? ויצא, יצא מתוך אחיו, יצא החוצה, יצא, כילל, התעצבן, למה לא נתנו לו להיות במחנה? הוא חורה לו על ההנהגה ועל ההנהלה, הוא כועס על כל העולם, אבל את מי הוא מקלל? אוי ואבוי, בר מינן, נוקב שם אלוהיו, מקלל כלפי מעלה, שאנשים אתה שומע אותם בר מינן. בהלכה כתוב, רבותיים, שומעים יהודים מקלל כלפי מעלה, צריך לעשות קריאה בדיוק כמו ששראית מישהו מת. כמו שאבא וחס ושלום נפטר או אמא, צריך לקרוא את הבגדים, שמעת מישהו מקלל כלפי מעלה, צריך לקרוא את הבגדים, זה הלכה בשולחן ערוך. מה זה? לאן אנחנו נופלים? כן. רבותיי, בשם אמו שלומית בת דברי. בשם אמו שלומית בת דברי. שלומית, אומרים חזל לכל אחד שעובר ברחוב, שואל אותו שלום, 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 שלום. דברי מדברת הרבה, בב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 
כשהתורה מצווה אותנו בספירת העומר, ספרתם לכם, ספרתם לכם, תספור בשבילך. כשאתה סופר ספירת העומר, אתה יוצא כל יום משער של טומאה, אתה נכנס לשער של קדושה. אתה יוצא מטומאת מצרים ונכנס לקדושת הר סיני. לכם, זה בשבילכם, זה לטובתך. מי שחושב שכשהוא סופר ספירת העומר, מי שחושב שכשהוא מוריד מעליו את הטומאה של מצרים ולובש עליו קצת תורה, קצת יראת שמיים, חושב שהוא עושה טובה למישהו, כן, אני אגיד לכם למי עושה טובה, רק לעצמו. רק לעצמך עשית טובה. לא לאף אחד. כל הכבוד, ליה, חזרתי בתשובה. כל הכבוד לך. אתה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא אלף פעם שהוא מרשה לך להתקרב ולהסתפח לעמו ונחלתו. ודוד המלך אומר, ואני ברוב חסדך ובתך, זה חסד שאתה מרשה לי להיכנס לבית המדרש, לבית השם. אני עושה טובה שאני חוזר בתשובה? אני עושה טובה שאני מתחזק? תודה רבה לשם שמאפשר לי לעשות זאת. להסתפח בנחלת השם. מה יש לי לחפש בחוץ? ספרו לי אתם, מה יש ברחובות? מה יש? מה יש שם? מה יש כבר? מה? ספרו לי, כל שנה אותו דבר, אותו יום העצמאות, אותו דבר. יצא מהאף כבר מיליון פעם.
וזה ריטואל קבוע, וזה חוזר על עצמו, ועוד פעם הזיקוקים, כמה כסף רק הזיקוקים בלי הזמרים. מי צריך את הרעש הזה, ואת הבלבול מוח הזה, ואת כל הבומבות האלה? אתם יודעים כמה כסף? רק את זה תחסוך ותיתן למי שבאמת צריך. רק את זה תחסוך ותיתן למי שבאמת זקוק. בן אדם היום בר מינן, אם הוא לא בעולם החרדי, הוא עבוד. בעולם החרדי? אתם יודעים כמה חסד יש? יש לכם מושג כמה חסד? את כל התמונה הכי מכוערת בעולם מראים על מי ששומר תורה ומצוות. יש בעולם עוד מקום שיש שם כל כך הרבה חסד כמו אצלנו? גמח למוצצים, גמח למכשירים רפואיים, גמח לכלי עבודה. אתה רוצה פטישון, אתה רוצה קונגו, אתה רוצה קונג פו, אתה, מה שאתה רוצה, אח שלי, הכל. בהשאלה חינם אין כסף. כך, תחזיר. איפה יש דברים כאלה? גמחים של כסף, כך, אין ריבית. כך, תחזיר. איפה, מה לא? גמח מוצצים, נתקעת באמצע הלילה, שתיים בלילה, בן שלך נאבד לו המוצץ, אתה יכול לישון. יש על הדלת מוצצים בבני ברק, מוצצים על הדלת, כתוב לך שמה, קח מוצץ, 3 שקל שים בקופה, קופה תלויה בחוץ. אם זה באזור חילוני, בא בן אדם, לוקח את כל המוצצים ואת הקופה, שם בכיס, הולך הביתה. בבני ברק רבותה יש ספסלים, ספסלים באמצע הרחוב, שקים של תפוזים, שקים, כל שק שקול 5 קילו. כתוב שמה, כל שק תפוזים, 10 שקל, ליד זה יש קופה עם כסף, 10, כל אחד בא שם, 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 שם. אם זה היה בתל אביב, בא בן אדם עם מנוף, לוגע את הספסל, האם התפוזים, האם הקופה, ונוסע לבסטה הבאה. ושמה זה עובד כמו שעון דוקסה, כל אחד בא, בחיים לא ראיתי שמישהו גנב את זה. בחיים אחד לא ייקח שקי תפוזים ולשים כסף. תראו לי איפה יש משטר כזה, יש משטר עצמי. אני עיר היחידה בארץ שאין בה תחנת משטרה, בני ברק. תראו לי עיר בלי תחנת משטרה, אני רוצה לראות. וואלה, תוך דקה, אתה רואה שם דם צפרדי עקינים, ערוב דבר. כל המקור של מצרים יש שם. אתה יודע מה יהיה שם? לא צריך משטרה, אני שוטר לעצמי. אני שוטר לעצמי. גמח מוצצים, גמח זה, גמח זה, גם החסד בלי סוף. כמה פעולות הצלה, כמה ארגוני הצלה, עזר מציון, יד שרה, יד למרפא, יד, רק כך יד, בוא אני אעזור לך. אין דברים כאלה. בעולם החרדי, רבותיי, היום, חס ושלום, בן אדם צריך ניתוח ב-$200,000 בארצות הברית. המדינה עוזרת לו? כן. בקדחת. זה מחוץ לצל התרופות, אז מה אני עושה? תמות כמו גדול. מה אני עושה? בעולם החרדי, מוספים כסף. טק, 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 אתה לא מאמין איך זה מגיע. בום, $200,000. בום, $100,000. בוא הנה, יש להם כסף? בוא הנה, זה דתי, עם שטריימה. אברך. הם נותנים עשרות. חבר'ה, התורמים הכי גדולים שלא תתבלבלו. זה לא העשירים הגדולים. באים הכספים הקטנים של האנשים הפשוטים, שתדעו לכם. את הכותל המערבי בנו מהכסף של העניים, כתוב. בשביל זה לא נחרב לעולם, כי זה כסף עם דם של עניים, זה כסף שיש בו הרבה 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 מסירות נפש. אתם יודעים כמה כסף מסתובב בבני ברק ביום, רק מגמחים ותרומות, יש לכם מושג על מה מדובר? תראו רק בשטיבלחים, אלה שמסתובבים, טק, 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 טק. תעשו חשבון, כמה עובר שם ביום, זה עשרות של אלפים ביום, אני מדבר איתכם. וכולם תורמים, טק, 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 טק. אני לפעמים יושב בחתונות, אני קולט תגובות של בני אדם. אתה רואה בן אדם דתי, והוא לא עובד, והוא עבר, מוציא. אתה רואה חילוני? שלחו לעבוד, שלחו. הקבצנים האלה, כל הקבצנים האלה, מה הם בלבלים? תן לאכול. בוא'נה, אתה עובד, ג'וחרר, תן לו שקל, שתוק. מאיפה אתה יודע שהוא יכול ללכת לעבוד, הוא לא יכול לעבוד, אולי הוא נכה, אולי הוא יכול לעבוד, מאיפה אתה יודע? אתה לא רוצה לתת, אל תיתן. אתה רוצה לתת, תן משהו, זה נתינה, תן לו 20-30 אגרות, מה אתה מבלבל את המוח? ותראה דווקא מי שנותן זה אלה שאין להם. אלה שיש להם רק מקטרים. לא נותנים לאכול, לא נותנים לאכול. תן לאכול, לא נותנים לאכול. אל תרשו להם להיכנס לפה. אתם יודעים, פעם, באו לחתם סופר, החתם סופר, כמדומני זה היה הוא, הגיע לעיר, אז הוא אמר להם, אני מבקש ממכם, שום תקנה ישנה אל תביאו לי. אני רוצה רק תקנות חדשות. לא רוצה תקנות ישנות. טוב. אחרי כמה זמן כל הנציגים של העיר החליטו להגיע לחתום סופר עם תקנה חדשה. אמרו, זה תקנה חדשה? מה? כבוד הרב, תשמע, יש עניים מסתובבים פה, דופקים בדלתות, בבקשים כסף. באים לחתונות, בבקשים כסף. באים לברית, בבקשים כסף. באים לבר מצווה, בבקשים כסף. כל חור, בבקשים כסף! הרב, יושבים לעשות תקנה, לא מרשים לעניים להסתובב. אנחנו נעשה קופה אחת, מה שנקרא קופה בלו,
שם יעשבו את כל הכסף, ואנחנו נחלק את הכסף לעניים, ואני לא אשתובבו יותר. אמר להם הרב, הזהרתי אתכם שלא תבואו להם תקנות ישנות. אמרו לו, תקנה חדשה הרב. אמר להם, זו תקנה ישנה, כבר בסדום זה היה. בסדום לא ירשו לעניים להשתובב. עופו מפה, רק תקנות חדשות אמרתי. לא תקנה ישנה, זו ישנה כבר מסדום. יש אנשים שיש להם מטבע של סדום. מה אתה מסתובב? למה נכנסת לעניים שלו? ראית איפה הוא חי? עקבת אחרי העני הזה? אני לא אומר שאין שקרנים. יש שקרנים, אבל תזכור. הנוער אומרת, בואו ונחזיק טובה לרמאים. תגיד תודה גם לעני שהוא רמאי. אתה יודע למה? אומרת הגמרא שאלמלא הרמאים. גמרא מסכת תשובות. אם לא היה רמאים בעולם, היינו מסכנים בעולם הבא. לא מצאנו ידינו ורגלינו ליום הדין. היינו עבודים בעולם הבא. למה? כי התורה מזהירה. אומרת הגמרא, כל מי שעני אומר לו תן לי צדקה ולא נותן לו, אומרת הגמרא, זה כאילו עובד עבודה זרה. ככה כתוב. איך, מאיפה הראיה? אומרת הגמרא, כתוב ככה. ישמר לך פן יהיה דבר בליעל מלבבך למורן קרבה שינת השבע. וראה עיניך באחיך האביון. ומפה כתוב דבר בליעל מלבבך. ובעיר הנידחת שזה עבודה זרה, מה כתוב? יצאו אנשים בני בליעל וידיחו את יושבי עירן. אומרת הגמרא, מה הטענה שיוכל להיות לי בעולם הבא שאני אנצל, לא להיקרא עובד עבודה זרה? בזכות הרמאים. מה? רבונו שלמה, מה אני אעשה? לא נתתי לכולם, למה? היו רמאים. אז בזכות זה אנחנו ננצל. אז נחזיק טובה לרמאים שבזכותם בעולם הבא אנחנו יכולים, יש לנו תשובה. אז תודה רבה שיש רמאים. אז גם לרמאים מגיע לפעמים כמה אגורות, לא יקרה לך כלום. מנעו בניכם מן ההיגיון. אנחנו יותר מדי מתעסקים עם הגיונות, מה הגיוני, לא הגיוני. הלו, אתה הגיוני איך שאתה מתנהג? אתה הגיוני שאתה יושב ליד טלוויזיה שעות ומבזבז את חייך על שטויות במקום לבוא לשיעורי תורה? אתה הגיוני שאתה לא מניח תפילין ולא שומר שבת, אתה הגיוני? אתה הגיוני שאתה שולח את הבת שלך מגיל קטן, אתה מחנך אותה ומלביש אותה עם מחשופים, בשביל מה? בשביל לחנך אותה שכשתהיה גדולה לדעת איך ללכת חצי ערומה? אתה הגיוני? אתה אחר כך כועס, אתה שומע שהבת שלך עושה כל מיני פעולות כאלה ואחרות שמבישות אותך, אתה הגיוני? אתה הגיוני שאתה נותן לבן שלך להסתובב עם כל מיני ערכי פרחה, שהבן שלך מחר מחותן, חוזר לך כמו רוצח ועבריין, ואתה מרביץ לו, ואתה צועק, ואתה רב איתו, ואתה מי יודע מה, וכשאתה שומע שהוא נכנס לכלא, אתה כועס. אתה חינכת אותו, אח שלי. אל תצפה לי יותר ממה שחינכת. מה שזרעת זה מה יגדל, אח שלי. זרעת קוץ, יגדל לך קוץ. זרעת תהנה, יגדל לך תהנה. נוצר תהנה, יאכל פריה. הכל תלוי בנו. הכל תלוי בנו. אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. כשהגדולים מזהירים, רבותיי, שמהגדולים יוצא זוהר, יוצא אור גדול, זה משפיע גם על הילדים הקטנים. שאבא מתענג על תפילה, שאבא מתענג על ברכת המזון, שאבא מתענג על שבת, שאבא מתענג על לימוד תורה, הבן רואה, אין סיכוי שהבן לא ילמד מאבא שלו. אבל כשאבא מתענג על סרט טוב בטלוויזיה, ואבא מתענג על משחק בטלוויזיה, ומשחק בסוני פלייסטיישן, כבוד הרב, אתה יודע מה זה? וואלה, יושב זה שוגע. מה אתה עושה? מה אתה עושה עם הפלאפון קודם ככה? זה מה שייתן לך ישועה בעולם הבא. זה מה שיגדל אותך בעולם הזה שעות. עכשיו אני מגיע לפה, רבותה, אנחנו נוסעים. הבן אדם נוסע בכביש כמו שיקור. מה זה? מתקרבים, מה? הוא נוהג, הוא שחק עם הטלפון. אתם יודעים כמה תאונות נהיה מהפלאפונים האלה? פחד אימים. אנשים כותבים אס-אמסים באמצע נסיעה. אל תחשבו, יש גם דתיים לא נורמליים. ראיתי אחד מפגר. יש אנשים גם לא נורמליים. הוא דתי, אבל הוא עושה שטויות. אני רואה אותו נוסע על אופנוע, וקורא תהילים, קורא תיקון הכללי. עוד מעט יעשו לך תיקון הכללי בבית רבקה המדרוב. איזה, מה אתה מטומטם? מה אתה עושה? מה הוא עושה מצווה? אחד כזה זה מצווה, זה מטומטם. זה רוצה, או את עצמו יערוג או מישהו אחר. מה אתה עושה? לא מסתכל לכביש. אמרתי, אני צפצף לו, הוא בכלל יעוף. רציתי להגיד לו, בוא נעד, אתה דפוק, מה אתה עושה? צדיק, הוא חושב שהוא. הוא עושים שטויות. אל תחשבו שאני, אל תסתכלו עליי, אני בן אדם אמיתי. אם יש לכלוך אצלי בתוך הרחוב של העולם החרדי, אני אספר לכם גם אותו. חרדי שנוסע עם אופנוע ומשחק עם פלאפון, חרדי שנוסע עם אופנוע וקורא לתיקון הכללי, חרדי שנוהג באוטו, גם ראיתי כאלה, ספר על, ספר תהילים על ההגב, והוא נוסע ככה. מטומטם. זה רוצה, זה בשמיים מקבל עונש, על כל מילה שהוא קרא בתהילים מקבל עונש, אני מבטיח לכם. מה הקשקושים האלה? חבר'ה, לתורה יש סדר, לתורה יש שכל. לא כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו הולכים עם קו, עם אמת, עם יושר. צריכים להיות אמיתיים, לא צריך לספר סיפורים לעצמנו. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. אנחנו, רבותיי, עם הנצח.
אנחנו צריכים לקחת דברים איתנו, קחו עמכם דברים ושובו אל השם, לבנות עולם תקין, לבנות עולם של הבנה, לבנות עולם של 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 כבוד, לבנות עולם של נתינה, לבנות עולם של התחשבות בין בני בין אדם, בין איש לחברו, בין אישה לבעלה, בין בעל לאשתו, בין אבא לילדיו, בין ילדים להורים, מערכת תקינה, שהמערכת תקינה, רבותיי. זה נקרא להזהיר גדולים על הקטנים, זה כבר עולם מתוקן. אתה רואה, אחד לומד מן השני כיצד להיות טוב ועוד יותר טוב. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. שאנחנו באמת, רבותיי, נזכה להצליח, להצליח באמת לבנות את הקומה האמיתית של עם ישראל, לחזור אל השורשים האמיתיים שלנו, ששייכים אלינו, ששייכים אלינו. הנה, אני חייב לספר לכם משהו, בזה אני אסיים. הנה, זה יושב פה היהודי הזה, קוראים לו מורדכי, אבא שלו, השם ישמור אותו. הוא היה איתנו בטיול, עשינו טיול בדיוק לפני חודש, עכשיו ראש חודש, ראש חודש הקודם, בחודש ניסן. היינו בצפת. עשינו סיבוב, היינו בית כנסת של רבי יוסף קארו. היהודי זה מספר לי, אומר לי, הרב, הייתי בטיולים בחיים שלי, אבל הרגשה של צמרמורת כזאת, הרגשה של חיבור כזה לשורשים של בית כנסת כל כך עתיק, כזה דבר, עמד לי דמעות בעיניים, כזה דבר לא ראיתי בחיים שלי. וככה הוא הרגיש. שאנשים חושבים שצריך לשאול על הרי הימלאיה. יש לך פה בארץ ישראל מקומות שיכול להתעלף. תעשה סיבוב בכל העולם. תגיע לכותל המערבי, שים את הראש שלך על הכותל, על האבנים, תראה מה קורה לך, איזה שחרור. תגיד לכם, קבר רבי שמעון בר יוחאי, אין שם לכאורה כלום. מה יש שם? הר? תראו עוד מטלק בעומר, כל העולם מגיע לשם. מה יש שם? דוחס, מלא אנשים. אתה שם את הראש שלך בקושי, אתה מגיע לקבר, אתה מקבל זבנג, אתה עף עד החוצה. מיליונים של אנשים, ותורד כולם. ואמרתם, כולם וכולם, עפים באוויר. בואי נעד, הדברים האלה לא מובנים. עושר שאין לו קץ ואין לו סוף. ואתה יכול לראות בן אדם ביום העצמאות עם הפטיש, דופק לחבר שלו בראש, ספרי שלג. מה נהיה מזה? כזה אחד, יש בזה שמחה, באמת יש בזה מילוי. זה משהו אחר לגמרי. אין מה להשוות, אנחנו לא יכולים לעשות השוואות בכלל. כל אחד מאיתנו באמת צריך להיות יותר, קצת יותר אמיתי עם עצמו, ולראות את הדברים. אתם לא צריכים אותי בשביל זה. אני בסך הכל מכוון האצבע ומראה לכם נקודות. ואתם הרבה יותר חכמים כדי להבין את הדברים מעצמכם. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-53-67-315.